שלום כולם, שבת שלום, ותודה שאתם מצטרפים אליי, כאן בועז פיילר, ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-20 באוגוסט 2016. זוכרים שאתמול דיברנו על הצד הנשי והצד הגברי, ושעדיף היה אתמול להתחבר לצד הנשי <coughs> ופחות לצד הגברי. המאבק הזה סוג של ממשיך גם היום, <coughs> כאשר אנחנו בעצם מגיעים לסוג של קליימקס של הימים האחרונים, של השבוע האחרון, שבו אנחנו התבקשנו בעצם... להשאיר דברים מאחור, להצליח לוותר על כאבים, להשלים, לגשר, להצליח לשכוח, לסלוח ולהמשיך הלאה. וכתוצאה בעצם מתובנות חדשות, כתוצאה ממידע מי חדש, כתוצאה מזה שהפכנו להיות חכמים יותר, כתוצאה מזה שהבנו דברים שמשנים את תפיסת עולמנו, שמשנים לנו את התמונה, ואנחנו מבינים שדברים מסוימים שהיו בעולמנו, הם כבר outdated, הם כבר לא מתאימים, עבר זמנם וצריך לשנות אותם ואנחנו יכולים לחוש שקשה לנו, בין אם זה תחושות פוסט-טראומטיות, כי בעבר נכוונו ועכשיו קשה לנו להביא את עצמנו לשינוי מסוים בתחום הזה, ועוד פעם זה תלוי איפה זה יושב אצלכם בחיים בקשר לאיפה שזה נוגע אצלכם במפת הלידה האישית. אז התהליך הזה מגיע לסוג של שיא, כאשר אנחנו רואים את, מצד אחד את מרקורי בבתולה צמוד ליופיטר, ממש צמודים היום אחד על השני, ואמרנו שזה מידע חדש שנכנס פנימה ואנחנו צריכים לפתוח את עצמנו אליו ולספוג אותו, מידע שיכול לשנות לנו את המשך הדרך ולעדכן אותנו ובעצם להרחיב את אופקינו, לבין התחושות הפנימיות, שאנחנו תפוסים עליהם, הכאבים שלנו, הקיבעונות שלנו. אז היום הירח בדגים נמצא במולות, נמצא מול היופיטר מרקורי הזה ובצמידות לחירון, צמידות לכאבים הרגשיים שלנו, למקומות שבהם אנחנו מרגישים קצת פצועים. זה פחות או יותר מ-11 בבוקר ואילך. אז קודם כל אנחנו נהיים יותר רגישים, ובית זה יום שהוא לא מצוין להחלטות ארוכות טווח, אבל זה יום שכן כדאי לתת ל... לכל השינויים שהתרחשו בתקופה האחרונה להדהד לנו בתוכו וככה לשקוע כדי בעצם להכין את הקרקע לדרך חדשה. הריח הופך להיות שחור מהשעה שלוש ורבע, פחות או יותר אחר הצהריים. הוא עדיין עושה מאה חמישים לשמש בשעה שש ושלושים. זה אומר שכל העניין הזה בין הצד הזכרי והנקבי עוד לא נגמר. ואנחנו צריכים לדעת איך לפעול. עם הצד ההגיוני שלנו, עם הצד הזכרי שלנו, עם הצד היוזם שלנו, אל מול הצד הרגשי שלנו, הצד הרספטיבי שלנו, הצד המרגיש שלנו. איך אנחנו מאזנים ביניהם ויוצרים הרמוניה בחיי היום-יום שלנו? איך אנחנו לא הולכים רק לפה או רק לשם, אלא נותנים לשני הקולות האלה בעצם להישמע? ב-22 בלילה הירח עובר לטלה, 22 ורבע, כלומר עשר ורבע בלילה, ואומר, שבוע, טוב לך. עם אנרגיות תלאיות חדשות שנעדרות ליום ראשון. מרס וצמידות לשבתאי, יהיה ככה עד 23-24 לחודש. עדיין רגל אחת על הברקס, רגל אחת על הגז, יש תסכולים, תכף זה עובר, ואנחנו כבר נרגיש הקלה. שיהיה לנו שבוע מצוין, ותודה שהקשבתם. כאן בועז פיילר, להתראות.